כן, מה את שואלת? אני אומרת שמה שאני מבינה מתוכו. יפה. שהמטרה שלי בסופו של דבר היא כן להיעלם. אוקיי. פה אתה אומר לי, יש פה דרך, יש פה אפשרות להיעלם בזה שאת מוותרת על הרצונות שלך. או, לחילופין, בזה שאת ממלאה את כל הרצונות שלך. נכון. אוקיי, אז זה בעצם המטרה. אוקיי, שאלה כזאת, האם בעצם המטרה היא להיעלם? יש אפילו פרק איך להיעלם, איך להיעלם את עצמך וכו' וכו'. אוקיי, הוא אומר להתאבד, והוא כמובן לא חושב שזה נכון, אחרת הוא עושה את זה מזמן. אבל זה סוג של מה זה, אבל זה סוג של... בואו נמשיך את הסיפור, תקשיבי. אין שום מטרה להיעלם. אם צריך להגדיר מטרה, המטרה היא שתהיה לך את היכולת לשלוט במנגנון. חלק מהדרך, המטרה היא לא... תעלמי, איך תשלטי במנגנון. הדרך להגיע, תראי, המטרה היא כזאת, המטרה היא לא להיעלם ולא לא להיעלם ולא לשלוט במנגנון ולא לא לשלוט במנגנון. מה המטרה? שיהיה לך טוב. שיהיה לך טוב, זה המטרה. אתה מה המטרה? שיהיה לך טוב. מה הגורם לבן אדם להרגיש טוב? שהוא חווה שהוא בוחר את מה שקורה לו, שהוא רוצה את מה שקורה. עכשיו, איך אתה יכול להגיע למצב שאתה רוצה, עוד פעם, מה המטרה? שיהיה לך טוב. מה המטרה של כל מה שאנחנו מדברים פה? בהנחה שיש מטרה, שיהיה לך טוב. מה עושה לך טוב? כשאתה רוצה את מה שקורה. עכשיו, אז מה אנחנו עושים פה? מביאים את הבן אדם למצב שהוא יכול לחוות שהוא בוחר את מה שקורה, ואז אם תוכל לחוות שאתה בוחר את מה שאתה קורה, אתה תוכל לרצות את מה שקורה, ואז יהיה לך טוב. עוד פעם. באמצעות, המטרה היא שיהיה לך טוב, זה המטרה, אתה יודעת מה המטרה? שיהיה לך טוב. איך קשור כל הדברים האלה שיהיה לך טוב? למה? כי אם תביני את המנגנון, אז תוכלי, אז את תראי שיש לך בחירה לבחור מה את רוצה. ואז כל פעם שקורה משהו, את תוכלי לבחור לרצות אותו. אז את תוכלי לבחור לרצות אותו, ואז תוכלי לבחור שיהיה לך טוב. זה הכל. המטרה היא שיהיה לך טוב, אין מטרה להיעלם, המטרה היא שיהיה לך טוב. ואיך תוכל להיות לך טוב, עוד יש שתוכל שיהיה את מה שאתה רוצה. איך תוכל להיות מה שאתה רוצה, עוד יש שתוכל לבחור שיהיה מה שאתה רוצה. איך תוכל לבחור, אין לך בחירה. אם אני מסביך את כל המנגונים בתוך המוח של עצמך, אז אתה אומר, אז אני יכול באמת לבחור כך, אני יכול לבחור כך, יכול לבחור להגיד שזה יתרון, יכול לבחור להגיד חיסרון, יכול לבחור... אז יש לך בחירה, ואז כשיש לך בחירה, אז ממילא המציאות היא כרצונך, ואז ממילא טוב לך. מה אתה אומר שזה אני אומר שלהגיד, להגיד, המטרה היא להיעלם זה לא נכון. המטרה היא לא להיות סופרמן, המטרה היא שלך את היכולת להיות סופרמן. הבנת? הייתה לשמוע אחרון, הבנתי. אני רק כשמישהו בא ואומר, יש לי חרדה, יש לי בעיה, ואני עוזר לו, המטרה הסופית זה לא להגיע למצב שיהיה לך חרדה. לא, המטרה הסופית להגיע לך שיהיה לך בחירה. שאם תרצה את החרדה, תדע איך לתחזק אותה, אם תרצה חרדה, תדע איך ליצור אותה, שאם תרצה שיהיה לך חרדה, תדע איך ליצור אותה, אם תרצה שיהיה לך חרדה, תדע איך ליצור אותה, שתוכל לשלוט במה שקורה לך. אני רוצה פחד, עושים שם, לא רוצה פחד, הולכים לשם. אז לא להסתכל על זה כמטרה, להסתכל על זה כדרך. דרך, בדיוק, יפה, יפה, נכון, נכון. אז זה כן נכון. אז זה כן נכון, יפה. הבנו?